בתחילת הפרשה כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. המדרש אומר, ורבי נתן מביא את זה בליקוטי הלכות, חרנה למקום של חרון אף. מה הכוונה, מה המשמעות חרון אף? הכוונה למקום של תאומה. באר שבע, יעקב אבינו כל ימי חייו, עד היציאה הוא חי במקום של קדושה, של תורה, של רוחניות גבוהה, של עבודת השם. הרבי שלו היה הרבי הכי גדול בעולם, יצחק אבינו. ולאחר מכן הוא למד בישיבה של שם ועבר. ומשם הוא יצא והיה לחרנה. לחרון אף, למקום של תאומה נוראית. הבית של לבן בחרן היה מקום של כל העבודה זרה, הכישופים, התאוות, התאומות של העולם, הכל היה בעצם יצא מהבית הזה. שאלה מאוד גדולה שמתעוררת פה, מדוע הקדוש ברוך הוא מסובב וגורם שיעקב בנו צריך לצאת ממקום של קדושה כל כך גדולה, לרדת למקום של תאומה כל כך גדולה, כאשר הפרשה מספרת לנו, בשביל מה הוא באמת הוא הלך לחרן? כדי להוליד את עם ישראל. שם הוא פגש את הנשים, לאה ורחל, בלאה וזלפה. שם בחרן נולדו 11 מתוך 12 ילדים. למעשה כל השורש של עם ישראל התגלה בחרן. השאלה ששואלים המפרשים, שאלה גדולה מאוד. האם כדי להוליד את עם ישראל, יעקב אבינו צריך לצאת ממקום של קדושה כל כך גדולה, ללכת למקום של תאומה כל כך גדולה, שזה המשמעות של הפסוק, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. הלך מהקדושה אל התאומה. השאלה היא מופנית כלפי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מדוע הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות שהאימהות הקדושות, לאה ורחל, בלהה וזלפה, שמולידות את עם ישראל, צריכות להיוולד ולגדול בכזה בית, ויעקב אבינו צריך ללכת להוציא אותם משם. באמת, הדברים מאוד מאוד עמוקים, שכתוב בספרים הקדושים, ובפרט בכתבי רבנו הארי הקדוש, שיש אין סוף סודות בדבר הזה, אבל כלל אנחנו לומדים מזה. כדי להוליד, למצוא קדושה, לפעמים קורה מצב שהאדם צריך לצאת מעולה של תורה, לצאת מגדרי התורה והקדושה, וללכת למקומות לא טובים, ושם להוליד את הקדושה הגבוהה ביותר. ופה כמובן אנחנו מציינים ואומרים, האדם לא בוחר ללכת למקומות האלה. אנחנו בוחרים להיות באוהלה של תורה, במקום של תורה, במקום של חיזוק, במקום של רוחניות. אבל כשזה צריך לקרות, אז הקדוש ברוך הוא כבר מסובב סיבות, ואז יש עלינו בחינה של הכרח ואונס. לקדוש ברוך הוא הרבה דרכים למקום איך לגרום את זה, אבל אנחנו לומדים מזה כלל מאוד גדול. כאשר אנחנו רואים שאנחנו מסובבים סיבות שבהכרח ניצא מגדרי הקדושה והתורה ועבודת השם למקומות לא טובים, לא מבחירתנו, אלא על ידי שאנחנו בעצם אנוסים בזה, נדע כל תכלית היציאה הזאת זה רק לגלות ולהוליד את הרוחניות ואת הקדושה הכי גבוהה בעולם. ראינו בספר לשם שבוע והחלמה, 20 שנה שהיה יעקב אבינו בבית לבן, המקום הכי טמא בעולם, שם הוא תיקן את כל העולמות משורשם העליון ועד סוף עולם העשייה. מכאן נלמד מעשה אבות סימן לבנים, שגם אצלנו, כאשר קורה בהכרח דברים שאנחנו צריכים לצאת מכל מיני סיבות, ממקום הקדושה, אז עד רבה, נדע שם להתחזק באמונה ותפילה ודיבורים עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה תיוולד ותתגלה הקדושה הגדולה ביותר. שבת שלום.